מהקוזניץ'ה. הרב הירשמן, אני שמעתי ש... שמעתי שתפוח... תפוח כתוב כאן בגמור, הנה, תראה. ראי ריח בני כריח הסודה, אשר בריח הוא יאשם. עומר הבודר במשמדיו, כריח סודה של תפוחים. זה כריח סודה של... אני הולך לכל מיני טישים של הדבורים. אני רואה שאני רואה שיש פירס, אבל אין פלח, אין פלח. הרב מחלק תפוחים, מה קרה תפוחים? למה? מה יש בתפוח? שיחלק בננה, למה תפוח? אומרים הקוזניצ'ר, קוזניצ'ר, שמי שאוכל תפוח עד בליל שבת, זה סגולה לפרנסה לכל השבוע. ככה אומרים, כן, ככה נוהגים. המגיד עם קוזניץ'. כן, אבל החסידים אוכלים תפוח עד בליל שבת כמעט בכל מחיר. אני יודע שאבא יסרור היה שולח, נותן הרבה תפוחים. אבא שלי היה מקבל את התפוחים. כן, כן. שמעתי שמישהו שהיה מקבל ממנו, והיו כאלה שהוא נותן להם תפוח אדום בחוץ ורקוב בפנים. היו כאלה. שהוא רצה לרמז להם שהם רקובים בפנים. ככה שמעתי. שמעתי שמוע כזאת. אני לא יודע. שמעתי שמוע כזאת, אני לא יודע, לא בדקתי. אבא יסרור לא יודע שחלק אפלח עדיין במקל, הוא הרבה עבד לטוטו מהם. היה את אייסטאי, היה כל מיני דברים. כן, אבל רבינם, זה אני יודע. רבינם אני הייתי לא פעם אחד. כן. והוא נתן, מי שהרבה נכנס היה אפלח על השולחן. טוב. אולי אני טועה. אולי אני טועה.